שלום לכם, אתם רוצים להוציא לאור את הסיפור שלכם. אולי כבסיס לספר, לסרט, לסרט דוקו, לפודקאסט, לתרגום לעולם. קודם כל לספר את הסיפור, מאיפה מתחילים, איך מארגנים את זה. צעד ראשון כאן, יש אולפני ראיונות שאנחנו מראיינים ועוזרים לכם לבנות את הסיפור פרק אחרי פרק. או באולפני גרין סקרין דיגיטליים או ממש כאן, ליד פארק הירקון, מתחת ליצי הפרי, אולפן ירוק, ירוק אמיתי. אני נתנאל סמריק, המול של ContentoNow, מחכה לכם. פרטים, הפגישה הראשונה, במתנה.